בואו נדבר על השקר הגדול ביותר של מובילי המהפכה המשטרית. רוטמן ולוין ואביעד בקשי ורפי ביטון וגדי טאוב ושאר אלו שמנסים לשנות כאן את שיטת המשטר בתירוצים של עלק רפורמה משפטית או כל מיני מילים מכובסות אחרות. הם טוענים שוב ושוב שכל הרעיון הזה בכלל שבית המשפט יכול לבקר את פעילות הכנסת, מה שנקרא ביקורת שיפוטית, ולפסול חוקים שלא עולים בקנה אחד עם חוקי יסוד, הוא רעיון הזוי, מהלך שנעשה באישון לילה, בגניבה, מהלך שנעשה על דעת של אהרון ברק שהיה נשיא בית המשפט העליון בוקר אחד בשנת 95, ככה הם מציגים את זה, ושהכנסת לא הייתה מודעת לזה, לא הייתה מוכנה לזה, לא התכוונה לזה, ועל זה אחר כך הם בונים עוד כל מיני קומות של טיעונים. אבל זה טיעון ליבה והוא טיעון שקרי. בשבועות האחרונים צללתי עמוק עמוק לתוך ההיסטוריה של המשפט בישראל, לתוך ארכיונים של עיתונים ולתוך פרוטוקולים של ועדות ושל מליאת הכנסת ושל שרים, ונפגשתי עם יועצים משפטיים לממשלה לשעבר ועם שופטים בדימוס ועם שרי משפטים בדימוס, עם חברי כנסת בהווה ובעבר, ואפילו קראתי מגזינים ומאמרים משעממים על עולם המשפט משנות ה-90, משעמם טיחו, לא ממליץ לאף אחד, והכל במטרה להבין האם הדבר הזה נכון, האם הטיעון הזה נכון, האם באמת בוקר אחד התעורר הנשיא בדימוס אהרון ברק והחליט במסגרת פסק דין בנק המזרחי, שהוא פסק דין מאוד מפורסם שניתן ב-95, שלבית המשפט יש יכולת לפסול חוקים, ושחוקי היסוד שחוקקו ב-92, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק, הם הלכה למעשה מעין חוקה שהכנסת צריכה לחוקק בהתאם לה. זאת אומרת, כשמחוקקים חוק צריכים לבחון אותו אל מול שני החוקים האלה. זה סרטון ראשון מתוך סדרה של 5 סרטונים קצרים, שבסופם אני מבטיח שתבינו מקצה עד קצה את כל האירוע הזה שנקרא המהפכה החוקתית, ותראו בבירור ובצורה שלא משתמעת לשני פנים ששום רוטמן ושום שמוטמן לא יוכל לערבב אתכם, שממש לא הייתה כאן קפריזה של אהרון ברק, אלא רצון הכנסת, ובמיוחד רצון הימין. אז יאללה, מתחילים. נתחיל בהתחלה. הסיפור מתחיל עוד בהכרזת העצמאות. בהכרזת העצמאות שניתנה ב-14 במאי 48, במסגרת מה שנקרא מועצת המדינה הזמנית, שאז זה היה הגוף שניהל את ענייני המדינה, המועצה הזו קיבלה משימה לייצר חוקה לישראל תוך 4.5 חודשים, מה שנקרא wishful thinking. הם היו אמורים לסגור חוקה עד 1 באוקטובר 48. אממה, התחילה מלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות בפועל הייתה עד סוף ינואר, זאת אומרת הלחימה הייתה עד סוף ינואר, למרות שפורמלית היא נגמרה, אם אני זוכר נכון, באמצע או סוף 49. בכל מקרה, בתחילת 49 המועצה הזמנית התפזרה כי הקרבות כבר דעכו, ונבחרה הכנסת הראשונה. במקור הרעיון היה שהכנסת הראשונה תהיה גם אספה מכוננת וגם אספה מחוקקת. מחוקקת זה אומר שהיא תחוקק חוקים, ומכוננת, שזו מילה של פלצנים, אומר שהיא תכונן חוקה. ומשם ואילך הכנסת תישאר רק מחוקק, כי את החוקה כבר יעשו. זה היה הרעיון. בהתחלה נתנו לכנסת הראשונה את שני הכובעים האלה, גם לכונן וגם לחוקק, בהתחלה לא התכוונו שהיא תמשיך עם זה. אבל בישראל, כמו בישראל, זמני נהיה קבוע, והעבירו את הסמכויות האלו, את שני הכובעים האלו, גם לכנסת השנייה ואז לכנסת השלישית וכך הלאה. בעצם, עד עצם היום הזה, הכנסת סוחבת את שני התפקידים האלה. היא גם אמורה לכונן חוקה, שהיא עדיין לא עושה, או עושה בחלקים מאוד מאוד קטנים, וגם אמורה לחוקק חוקים. כבר בכנסת הראשונה התחילו דיונים על חוקה. המתנגד הגדול לחוקה היה בן גוריון, והתומך הגדול היה לא אחר מבגין. ביוני 1950 התקיימו דיונים איך תוקפים את הדבר הזה שנקרא חוקה, והוצגו 3 אופציות לאיך להתקדם עם חוקה. האופציה שנבחרה הייתה של חבר כנסת בשם יזהר הררי, מה שנקרא היום החלטת הררי או פשרת הררי. ובגדול מה שפשרת הררי אמרה, שהכנסת מטילה על ועדת החוקה להכין הצעת חוקה, ושהחוקה של ישראל תהיה בנויה פרקים פרקים. כל פרק יהיה חוק יסוד בפני עצמו, כאשר בסוף כל הדבר הזה זה יתאגד לכדי חוקה. במילים פשוטות, אנחנו נחוקק חוק יסוד, ואז עוד חוק יסוד, ואז עוד חוק יסוד, וכשנסיים ונגיע למסקנה שטיפלנו בכל הנושאים, אז זאת תהיה החוקה שלנו. הכנסת בעצם כבר פה עשתה פשרה. היא ויתרה על הקונספט שרוב המדינות עושות, של להעמיד חוקה אחת על מלא, והתפשרה על זה שזה יהיה תהליך שיקרה לאורך הדרך. אני יכול להעריך שאף אחד בשנת 50 לא חלם שלאורך הדרך הזה ייקח כל כך הרבה שנים. אנחנו כבר 73 שנה אחרי, ועדיין אנחנו לא קרובים לסגור חוקה כמו שיש ברוב
המדינות הדמוקרטיות המתוקנות. בכל מקרה, בפועל, בכנסות, גם הראשונה וגם השנייה, לא באמת התקדם משהו עם חוקי יסוד, ולא עם חוקי יסוד שקשורים לזכויות אדם. בין היתר בגלל התנגדות של בן גוריון שמסמס את זה. בכנסת השלישית כן דנו בשתי הצעות לחוקי יסוד שקשורים לזכויות אדם. אחת הייתה של היועץ המשפטי דאז חיים כהן, שאחר כך גם היה שר המשפטים והיה שופט עליון, בחור רציני בקיצור, והשנייה של בחור בשם אורי ידין, שהיה בכיר במשרד המשפטים בזמנו. מי קבר את שתי ההוצאות האלה? בן גוריון, שכאמור לא עף על הרעיון של חוקה, גם לא בחלקים, ובטח לא חוקי יסוד מהותיים שיהוו בסיס לחוקה וקשורים לזכויות אדם. מי דחף לזה מהרגע הראשון? בגין, ימין. הוא כתב כבר ב-1950 את הדבר הבא: אנחנו רוצים בחוק אשר יעמוד מעל הממשלה ואפילו מעל הרשות המחוקקת. זהו דבר החוקה, ומשום כך נילחם למען חקיקת חוקת יסוד למדינת ישראל, ככה הוא אמר. וב-56 הוא עמד על דוכן הנואמים בכנסת ויצא לקואליציה ואמר להם ודחף אותם לקדם חוקה. היה לו נאום ארוך, אני לא אקריא את כולו, אבל בין היתר הוא אמר שם: ריכוז כל הסמכויות התחיקתית, זה לחוקק, המבצעת והמשפטית, באותן הידיים, בין אם הן ידיו של איש אחד, בין שהם ידיים של מעטים, ובין שהם ידיים של רבים, בין שהוא בא בירושה, ובין כתוצאה של מינוי עצמי, ובין בעקבות בחירות, בכל המקרים, כך הוא אמר, האלה, ריכוז כזה, אפשר לציינו בצדק כעצם ההגדרה של עריצות. במילים אחרות, הוא רצה חוקי יסוד, הוא רצה הגנה על זכויות אדם. אני מזכיר לכם, זה אותו בגין שכתב ב-51 גם: עליונות המשפט תתבטא בכך שלחבר שופטים בלתי תלויים תוענק לא רק הסמכות לקבוע במקרה של תלונה או צדקתה של פעולה מטעם מוסדות השלטון, אלא גם הסמכות לחרוץ משפט, זה משפטים מדהימים דרך אגב, לחרוץ משפט במקרה של קובלנה, האם החוקים המתקבלים על ידי בית הנבחרים מתאימים לחוקי היסוד או סותרים את זכויות האדם שנקבעו בו. ממש שמאלני אנרכיסטי הבגין הזה. בקיצור, נחזור לענייננו. ב-58 היו שני ניסיונות להעביר חוק יסוד לזכויות אדם, ושניהם נפלו כמו שאמרנו. בכנסת הרביעית לא ממש התעסקו בזה. בכנסת החמישית, ב-64, זה הכנסת החמישית, הגיע יצחק קלינגהופר. יצחק קלינגהופר היה פרופסור למשפטים וחבר כנסת שהיה ממייסדי התנועה הליברלית שמאוחר יותר התאחדה לתוך הליכוד, זאת אומרת איש ימין, והוא הגיש הצעת חוק לחוק יסוד, מה שנקרא חוק יסוד מגילת זכויות האדם. זה היה חוק הרבה יותר מקיף ממה שיש לנו היום במסגרת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחופש העיסוק. ממש הוא הביא שם קונספט שלם. שר המשפטים היה דוב יוסף, והוא מסמס את זה, שוב פעם הוא היה איש של בן גוריון, הוא מסמס את זה בטענה שיש כבר הצעה במשרד המשפטים, ומשרד המשפטים עובד על הצעה. בינתיים לא התקדם עם זה כלום. גם הכנסת השישית לא ממש התקדמה עם זה, לפחות לא עם חוקי יסוד שקשורים לזכויות אדם, הם התקדמו עם חוקי יסוד אחרים. זה אומר שבעצם אחרי 6 כנסות, אנחנו כבר בסוף שנות ה-60, 6 כנסות, חוקקו 4 חוקי יסוד, פרקים מהחוקה שלנו, אבל 4 שחוקקו ב6 הכנסות הראשונות, עסקו במבנה ובסדרי ממשל ובסמלי שלטון ופרוצדורות, לא בזכויות אדם. החוקים שחוקקו בינתיים ב6 הכנסות הראשונות היו, כמו שאמרתי, פרוצדורות: חוק יסוד הכנסת, חוק יסוד מקרקעי ישראל, חוק יסוד הנשיא וחוק יסוד הממשלה. זהו לפרק הזה. בינתיים מה שראינו בפרק הזה הוא שכבר מתחילת דרכה של מדינת ישראל, עוד מהכרזת העצמאות, היה רצון אז לייצר חוק. הרצון הזה זכה להתנגדות גם מצד בן גוריון ומפלגתו וגם מצד החרדים, ולכן התפשרנו על פשרת הררי שהחוקה לא תהיה מכה אחת כמו שצריך, אלא פרקים. מי שדחף לחוקה ולחוקי יסוד שקשורים לזכויות אדם היו בראש ובראשונה אנשי הימין בהובלתו של בגין. זה מה שראינו עד עכשיו. בפרק הבא נמשיך במסע ההיסטורי הזה.